בוקר טוב ושבוע טוב, ברוכים הבאים לסדרה מאי חנוכה, ימי ח... חג בלוח השנה החשמונאי. ערב חנוכה שמח היום, והנה אנחנו יודעים שהחג שקשור לחשמונאים הוא חג החנוכה. האם יש חגים נוספים? אז מסתבר שהתשובה היא כן, ולא רק שיש חגים נוספים, יש אפילו רשימה של חגים נוספים. לפני שניגע בחגים עצמם, נסביר למה יש חגים נוספים. החשמונאים זו מהפכה. לפני החשמונאים, במשך כ-300 שנה, היו יהודים בארץ ישראל, ראשית בתקופה הפרסית, שיבת ציון, ואחר כך התקופה ההלניסטית, כיבושי אלכסנדר, השלטון התלמי, ואחר כך השלטון הסלבקי, ומחכים ומצפים שתהיה גאולה, שתהיה מדינה עצמאית, שיהיה קיבוץ גלויות, ושום דבר לא קורה. והנה החשמונאים, מרד החשמונאים, ובעקבותיו הקמת המדינה, מימשו את הציפיות הללו. ופתאום הציפיות הללו חיות וקיימות, רואים מדינה, רואים עצמאות, מדינה מתפשטת, גדלה, ארץ יהודה, הגליל וכן הלאה. המהפכה השלטונית הזאת גורמת לכך שיש ימים שמציינים את האירועים המיוחדים שקרו לקראת הקמת המדינה הזאת. לקראת ההגשמה של הגאולה הזאת, או סוג של גאולה ביחס למה שקרה שלוש מאות שנה, בשלוש מאות השנים האחרונות. אז איפ, מאיפה אנחנו מכירים את המועדים הללו? ובכן, התשובה היא שמדובר בחיבור שנקרא מגילת תענית. מגילת תענית זו רשימת מועדים שאסור להתענות בהם, ובמקצתם אסור להספיד בהם, כפי שאתם רואים בשורה הראשונה בשקופית, אילן יומיה דלא להתענאה בהון, ומקצת הון דלא למספד בהון. זו השורה הראשונה, זו הפתיחה של המגילה, אלו הם הימים שאין להתענות בהם, ובמקצתם אפילו אסור להספיד בהם, מכיוון שהם ימים כל כך חגיגיים, שלא רק שאסור להתענות, שלא להתפלל על איזושהי צרה, אלא אפילו אסור להספיד בהם, כלומר, לומר דברי הספד על מתים, או לעשות אזכרות, או אה, כל מיני דברים מהסוג הזה. רשימת המועדים הזאת כוללת כ-35 מועדים, והיא כתובה בשפה הארמית, והיא בנויה כך, כמו שאתם רואים, בשלוש הדוגמאות שהבאתי, שהן שלוש דוגמאות שאנחנו נעסוק בהן במפגשים הקרובים. <coughs> סליחה, הדוגמה הראשונה, ב-25 בו, כלומר, ב-25 בחודש כסלו, חנוכת, כלומר, חג החנוכה, יומין, תמניה, שמונה, ימים, ודלא, למספד. כלומר, שאלה הם ימים כל כך חגיגיים, שאסור אפילו להספיד בהם. זה לא רק שאסור להתענות בהם, אלא אפילו אסור להספיד בהם. דוגמה אחרת, בתלת עשר בי, דילגתי כמה חודשים מחודש כסלו לחודש אדר, בשלושה עשר באדר, ניקנור, כלומר זה יום ניקנור וקרה בו משהו ועל זה לא נאמר דלא למספד אז זה רק לא להתענות. ומיד בשורה הבאה, שני הימים שבאים אחר כך ב-14 ביי וב-15 ביי, כלומר ב-14 באדר וב-15 באדר, יומי פוריה אינון ודלא למספד, כלומר אלה הם ימי הפורים. ושאסור להספיד בהם. אז הנה נכנס לתוך מגילת הענית גם חג הפורים, למרות שהוא חג קדום יותר, אבל הוא חג של ימי הבית השני, הוא חג שאיננו בחגים שמופיעים בתורה, ולכן גם הוא מופיע פה, אבל הוא באמת חריג, כי כל החגים האחרים הם חגים שקשורים לימי החשמונאים, או קרה, מה שקרה אחרי ימי החשמונאים. אם אתם רוצים לדעת היכן נשתמרה המגילה הזאת, ובכן, המגילה הזאת מצוטטת לפעמים בצורה חלקית, כלומר מועד אחד, עוד מועד, כל מיני ימים כאלה, היא מצוטטת בספרות חז"ל. אבל כחיבור שלם, כחיבור עצמאי, היא איננה מופיעה בספרות חז"ל, היא השתמרה בכמה כתבי יד בימי הביניים, שבהם מופיעה הרשימה הזאת. למגילה הזאת יש גם פירוש. הפירוש נקרא סחוליון, הסחוליון למגילת תענית. הפירוש כולל ביאורים למועדים, לכל אחד ואחד מן המועדים הללו, והפירוש הזה הוא בעברית, בניגוד למגילה שכתובה בארמית, הרשימה הזאת של 35 מועדים שכתובה בארמית, הפירוש מופיע בעברית, עברית משנאית, כנראה שרוב הפירושים הללו הם מתקופת המשנה. והנה למשל הדוגמה האחרונה של התאריכים שהבאתי ב-14 בי ובחמיש עשר ביומי פוריה, כלומר ימי הפורים, אז מה זה ימי הפורים? מה קרה בימי הפורים? אז חוליון אומר, ימים שנעשו בהם ניסים לישראל על ידי מרדכי ואסתר עשהו ימים טובים. כמובן ימי הפורים אינם צריכים ביאור מפורט, מפני שיש מגילת אסתר, שהיא מגילה ארוכה שמספרת את כל הסיפור, אז לא צריך לספר את כל הסיפור, אבל זה המבנה, כך בנוי הסחוליון, בסחוליון יש ביאורים למגילת תענית, לתאריכים של מגילת תענית. אנחנו נעסוק בסדרה שלנו בשלושה או בארבעה מועדים, כמה שנספיק, שקשורים לימי החשמונאים, שהמועד הראשון הוא כמובן חג החנוכה, אבל לפני שנעבור לעסוק בחג החנוכה, אני חושב שזה ראוי להראות לכם את המהדורה של מגילת תענית. מגילת תענית במשך שנים רבות הייתה בכתבי יד, או בסופי מסכתות בתלמוד, מישהו מצא את זה והכניס את זה כמין נספח לדפוס של התלמוד. הוציא את זה לפני הרבה שנים ליכטינשטיין באיזה חוברת קטנה, באיזה מהדורה קטנה, ו... פרופסור ורד נועם מאוניברסיטת תל אביב הוציאה מהדורה מאוד מאוד מפורטת, מאוד מאוד מפורשת של המגילה ושל הסכוליון. המגילה זו רשימת התאריכים והסכוליון זה אלה הם הפירושים והידן ה... גם בתאריכים וגם בפירושים, מה הרקע ההיסטורי של כל אחד ואחד מן האירועים, כי לא לכל אחד מהאירועים אנחנו יודעים מה קרה בו בדיוק, וגם אה, לגבי הפירושים, האם הפירושים שמופיעים הם באמת הפירוש האותנטי לאירוע, או שהאירוע הוא משהו אחד, והפירוש מכניס כאן איזשהו עניין אחר. אז זה באשר למגילת תענית, ובימים הקרובים, גם היום וגם בימים הקרובים, אנחנו נשוב וניפגש במגילת תענית, ונראה את היחס בין המגילה, לסחוליון ולאירוע ההיסטורי שמסתתר מאחורי זה. לחלק מהאירועים יש גם מקורות אחרים, כמו למשל לחג החנוכה. מה קרה ה' בכסלו? למה חוגגים את חג החנוכה? ובכן, המקורות שעומדים לרשותנו הם כמובן ספרי המכבים וגם מגילת תענית. וכתוצאה, כהמשך למגילת תענית, זה גם ספרות חז"ל. הכותרת של הסדרה הזאת היא מאי חנוכה, מאי חנוכה זה המילים המפורסמות בבבלי, מסכת שבת, דף כ"א, מאי חנוכה. בזה אנחנו נעסוק מחר בגרסה של מגילת הענית של הסחוליון ושל הבבלי. היום אנחנו נעסוק בסיפור שמופיע בספרי המכבים, ספר מכבים א' וספר מכבים ב'. כמה מילים על ספרי המכבים. ספרי המכבים מתארים את מרד החשמונאים. כשמכבים א' התחבר בעברית ומתאר את כל הדור הראשון של ימי החשמונאים. אם נמקם את עצמנו מבחינה כרונולוגית, אז אנחנו נמצאים במאה השנייה לפני הספירה. כשמרד החשמונאים, הגזרות של אנטיוכוס, התרחשו בשנת 167 לפני הספירה. חנוכת המקדש ב-164 לפני הספירה, והדור הראשון של החשמונאים הוא למעשה, מ-167 67 נגיד, מהמרד. ועד למותו של שמעון החשמונאי, להרצחו של שמעון החשמונאי, בשמת, בשנת 134 לפני הספירה. כלומר, ספר מכבים א' מתאר פרק זמן של 40 שנה בערך. ספר מכבים ב', שהתחבר ביוונית, בחוץ לארץ, בקרנה, ואחר כך תוקצר, לא חשוב בדיוק הפרטים של החיבור שלו, אבל הוא כולל רק את ימי יהודה המכבי. עד שנת 161 לפני הספירה. כלומר, העשור שכולל את גזרות האנטיוכוס ואת ימיו של יהודה המכבי, ניצחונותיו ושגיו של יהודה המכבי עד יום ניקנור, שבו נעסוק ביום שלישי בשבוע הזה. ובכן, כאשר ניצחו באחד הקרבות, וכבר אפשר לחזור לירושלים שהייתה נתונה לפני כן בידי היוונים, אז מכבים א' מספר לנו ככה, אנחנו חוזרים לירושלים ולמקדש, ואתם רואים את הטקסט בשקופית, ויאמר יהודה לאחיו, הנה הוכו אויבינו, ולכן יש לנו האפשרות, נעלנה לטהר את המקדש ולחונכו. ויאסף כל המחנה ויעלו אל הר ציון, ויראו את המקדש שומם, ואת המזבח מחולל, ואת השערים שרופים. ובחצרות צווח צומח, כמו ביער, או על אחת הערים, ואת הלשכות חרבות. כלומר, הם רואים שממה, חורבן, וצריך בעצם לחדש את המקדש, לבנות אותו מחדש. ויקרעו את בגדיהם ויספדו מספד גדול, וישימו אפר על ראשיהם, ויפלו על פניהם ארצה, ויתקעו בחצוצרות התרועה, ויצעקו השמיימה. טוב, זו התגובה הראשונה. כעת, מה עושים? ויבחר יהודה כהנים תמימים, חפצים בתורה, והם טיהרו את המקדש. ונשאו את אבני השיקוץ אל מקום טמא. אנטיוכוס הקים שם מזבח לעבודת אלילים, זה השיקוץ, אז הם נושאים אותו אל מקום טמא. וייוועצו על אודות מזבח העולה המחולל, מה יעשו לו? מה לעשות עם מה שיש לנו פה במקדש? חיללו את המזבח. האם אפשר להשתמש בזה או אי אפשר להשתמש במקד... במזבח הזה? לבל יהיה להם לחרפה כי טמאו הגויים ויתצו אותו. ויניחו, אז הם לוקחים את המזבח, נותצים אותו, מסלקים אותו. מבית המקדש, והניחו את האבנים בהר הבית במקום מתאים עד אשר יבוא נביא ויורה על אודותן. כלומר, אין להם סמכות, אין להם איזשהו אה, אה, אדם מוסמך שיכול להגיד מה לעשות עם האבנים. ברור להם שאי אפשר להמשיך ולהשתמש באבני המזבח כמזבח למקדש אלוהי ישראל. אבל מצד שני, הם לא יודעים מה עושים איתו. פעם זה היה מזבח קדוש, עכשיו זה לא מזבח קדוש, עכשיו זה מחולל. מה עושים? מניחים את זה בצד, גם במשנה במסכת מידות. מסופר שיש לשכה שבה מונחות אבני המזבח שבני חשמונאי הניחו אותם שם כי לא ידעו מה לעשות איתם. ויקחו אבנים שלמות כדת ויבנו מזבח חדש, כמו הראשון. ויבנו את המקדש ואת פנים הבית ואת החצרות קידשו. ויעשו כלי קודש חדשים ויביאו את המנורה ואת מזבח הקטורת ואת השולחן אל המקדש. כלומר, המקדש היה חסר כל הכלים, הכלים נשדדו, הכלים אה, נלקחו טומאו, ולכן היה צריך מחדש להכין את כל הכלים. ויקטירו על גבי המזבח, ויעלו את הנרות אשר על המנורה, ויעירו במקדש, וישימו על השולחן את הלחם, ויפרסו את הפרוכת, וישלימו את כל המלאכות אשר עשו. זה תהליך די ארוך. גם קבלנים מאוד מאוד מוכשרים, יכול, לוקח להם זמן להכין את כל הכלים, להוציא את האבנים, להחזיר את האבנים. זה בוודאי לא עניין של יום או יומיים, זה עניין של כמה שבועות, זמן מסוים שלוקח להכין את הדבר הזה. וישכימו בבוקר החמישה ועשרים בחודש התשיעי, הוא חודש כסלו, בשנה השמונה וארבעים ומאה, ויעלו קורבן כחוק על גבי מזבח העולה החדש, אשר עשו בזמן וביום אשר בו חיללו אותו הגויים, ביום ההוא נחנך בשירים ובקטרוסים, בכינורות ובמצלתיים. זאת אומרת, הגענו לכף ה בכסלו, עשרים וחמישה בחודש התשיעי, ואז מעלים קורבן וחונכים את המזבח. אם אנחנו מדברים על תהליך שמתרחש במשך זמן, כי זה תהליך השיפוץ, אז בוודאי אפשר לקבוע, להחליט באיזה יום צריך לסיים את ה... תהליך הזה, את השיפוץ הזה, ובאיזה יום אנחנו עושים את החגיגה של חנוכת המקדש המחודש. וזה מה שכתוב כאן, בזמן וביום אשר בו חיללו אותו הגויים, ביום ההוא נחנך בשירים ובקטרוסים, בכנרות ובמצלתיים. <אז> אני אוסיף משפט קצר על מה זה השנה ה-840 ומאה, איזה אה, סוג ספירה זה, לאיזה מיליון מונים פה. ובכן, השנה ה-840 ומאה, היא השנה המאה ה-48 למה שאנחנו קוראים יותר מאוחר מניין השטרות. זה מניין שהחל בשנת 312 לפני הספירה, כאשר סלבקוס הראשון כבש את בבל, ומאז החל מניין למלכותו של סלבקוס, לא, לאימפריה הסלבקית. ובכן, 840 וארבעים ומאה פחות, 312 פחות 148 נותן לנו שנת 164, בכף ה' hey, בכסלו, 164 לפני הספירה, נחנך המקדש, אבל הוא נחנך לא מפני שבלילה שלפני כן הם הגיעו ומיהרו להפעיל את המקדש, אלא מפני שהם סיימו את השיפוץ של המקדש, את הטיהור של המקדש, עבדו על זה כמה שבועות או אולי יותר מזה, וקבעו את זמן החנוכה בזמן וביום אשר בו חיללו אותו הגויים, ביום ההוא נחנך בשירים ובקטרוסים. בכנורות ובמצלתיים. ויפלו כל העם על פניהם וישתחוו, וידעו לשמיים אשר הצליחו בידם, ויעשו את חנוכת המזבח ימים שמונה, ויעלו עולות בשמחה, ויזבחו זבחים שלמים ותודה, ויקשטו את חזית המקדש בעטרות זהב ובמשבצות, ויחדשו את השערים ואת הלשכות, ויתקנו להם דלתות, ותהי שמחה גדולה מאוד בעם, ותסר חרפת הגויים. ובכן, אם אנחנו שואלים את עצמנו, מה קרה בכ"ה בכסלו, בכ"ה בכסלו נחנך המקדש, ומכיוון שבשעה שנחנך המקדש באותה שנה חגגו את זה שמונה ימים, חג חנוכת המקדש, חג חנוכת המזבח היה שמונה ימים, אז יש לנו חג חנוכה, ויקבעו יהודה ואחאב וכל עדת ישראל, כי יוחגו ימי חנוכת המזבח בזמניהם מדי שנה בשנה. ימים שמונה, הנה חמישה ועשרים, בחודש כסלו, בשמחה ובששון. ובכן, נורא פשוט. חג החנוכה זה חנוכת המזבח. אנחנו חוגגים, מציינים את חנוכת המזבח, את חנוכת המקדש, ולכן מתקנים חג לזכר המאורע הזה. ופרט מעניין, שהמאורע הזה קרה בזמן וביום שבו... טימאו היוונים את המקדש. כלומר, זה לא היה מקרי שסיימו את העבודה והנה הסתדרנו, סיימנו את העבודה וכעת אנחנו חונכים את המקדש, אלא החנוכה נקבעה לתאריך מסוים. באו לקבלנים, באו לעובדים ואמרו להם, אתם חייבים לסיים את חנוכת המקדש וטיהור המקדש עד ליום הזה, כי ביום הזה אנחנו מבקשים לטהר את המקדש. אנחנו מבקשים לעשות את זה בזמן וביום, אופה, הנה זה פה, בזמן וביום אשר בו חיללו אותו הגויים, בזמן הזה אנחנו רוצים, ולכן בואו ותתאמו את העבודות שלכם ככה שנסיים את העבודות ביום הזה, וכך מציינים לדורות את חג החנוכה. בואו נחזור לאחור, בואו נראה מה קרה בזמן, ח... ת... תימו המקדש, כשהמקדש טומא על ידי אנטיוכוס. וישלח, אנחנו חוזרים ממכבים א', פרק ד', למכבים א', פרק א', ואנחנו קוראים כך, וישלח המלך, אנטיוכוס אפיפנס, זה שגזר את הגזרות, ספרים ביד מלאכים אל ירושלים ואל ערי יהודה, ללכת אחרי חוקים זרים לארץ. אלה הגזרות של אנטיוכוס. להשבית עולות וזבח, ונסך מן המקדש, ולחלל שבתות וחגים, ולטמא מקדש וקדושיו. לבנות במות והיכלות ופסילים ולזבוח חזירים ובהמות טמאות ולהניח את בניהם ערלים ולשקץ את נפשם בכל טומאה ותועבה כדי שישכחו את התורה וימירו את כל החוקים. כך מתאר מכבים א' את הגזרות של אנטיוכוס. וכל אשר לא יעשה כדבר המלך יומת. ככל הדברים האלה כתב אל כל מלכותו וימנה פקידים על כל העם ויצווה על ערי יהודה לזבוח בכל עיר ועיר. הוראות של המלך אנטיוכוס בכל עיר ועיר ולחלל את המקדש. ולטמא אותו וכן הלאה. וביום החמישה עשר בכסלו בשנת מאה ארבעים וחמש, אם קודם היינו בשנת מאה ארבעים ושמונה וזה היה מאה שישים וארבע לפני הספירה, כעת אנחנו הולכים שלוש שנים לאחור. כלומר, מקדימים בשלוש שנים ומגיעים לשנת מאה שישים ושבע, וכאן אנחנו בחמישה עשר בכסלו, ט"ו בכסלו בשנת מאה ארבעים וחמש, בנה המלך שיקוץ משומם על המזבח ובערי יהודה סביב. בנו במות, זה ט"ו בכיסלו, ויקטרו בפתחי הבתים וברחובות, ואת ספרי התורה אשר מצאו, קראו ושרפו באש. ובכן, בט"ו בכיסלו, מתחיל אולי היישום, המימוש של הגזרות של, האנ... של אנטיוכוס, וב-25 בחודש היו מקריבים על הבמה אשר הייתה על המזבח. וזה בשנת 145. זאת אומרת שאנטיוכוס חילל את המקדש בשנת 145 ה' hey, בכסלו, אבל עוד לפני כן, בט"ו בכסלו, הוא בנה שיקוץ על המזבח, הוא, הוא חילל את, את המזבח, אבל היה לו משהו מיוחד, סיבה מיוחדת לעשות איזשהו אירוע, איזשהו אקט, ב-25 בחודש כסלו. כלומר, התאריך הזה הוא תאריך מיוחד, גם אנטיוכוס בוחר אותו, ואז אנחנו בוודאי מבינים למה החשמונאים, למה יהודה המכבי בוחר לציין, לחגוג את חנוכת המקדש ביום שבו הוא טומא על ידי אנטיוכוס. כלומר, כדי להראות ששרה חרפת הגויים ותסר חרפת הגויים, כדי להראות את הניצחון שלנו על הגויים, כדי להראות שהמעשה שהם עשו שלוש שנים לפני כן, הוא לא תקף, נכשל, ואנחנו שבנו וטיהרנו את המקדש, אנחנו בוחרים אותו יום, אותו מועד שבו הגויים חיללו את המקדש שלוש שנים לפני כן, ובו אנחנו מציינים את הניצחון שלנו, את חנוכת המקדש. אז כמובן, אתם מבינים שאני מדגיש את העניין הזה, מפני שהסיפור המפורסם של נס פח השמן אומר שהגיעו למקדש ומצאו פח אחד. והדליקו ונעשה בו נס והדליקו שמונה ימים. לפי התיאור שיש לנו כאן במכבים א', זה לא שהגיעו חסרי נשימה. אל הר הבית בכ"ד היום, לפני כך וכך שנים בערב, מגיעים ורואים שהמקדש מחולל, ומחפשים, רוצים להדליק את המנורה, ומוצאים פח אחד ומדליקים את המנורה, והנה זה היה במקרה התאריך הזה. זה לא היה במקרה התאריך הזה. התאריך הזה היה מכוון אחרי תהליך ארוך של טיהור של שיקום המקדש, ובחרו את התאריך הזה, כי אנטיוכוס בחר את התאריך, את התאריך הזה לחלל את המקדש שלוש שנים לפני כן. אם אנחנו שואלים את עצמנו, גם אצל אנטיוכוס אנחנו רואים שהוא בוחר את התאריך הזה. הוא סיים את בניית השיקוץ ב-15 בכסלו. אז למה הוא מחכה עשרה ימים בשביל להקריב על הבמה אשר הייתה על המזבח? למה הוא חיכה עוד עשרה ימים בשביל לחלל את המקדש? אז תכף ננסה לטפל גם בשאלה הזאת. אבל לפניכם נראה שגם מכבים ב', גם אם יש לו איזושהי וריאציה, על העניין הזה של חג החנוכה, גם הוא מדגיש את העניין של טיהור המקדש ושל חנוכתו. מכבים ב' מספר ככה, ומכבי ואלה אשר עמו, כשהאלוהים מנהיגם קדימה, לקחו את המקדש ואת העיר, ונטצו את הבמות אשר הוקמו בשוק על ידי הגויים, וכן את מתחמי הקודש, כלומר כל מיני מקומות פולחן אליליים, ולאחר שתיארו את המקדש, עשו מזבח אחר. ובאבירם אבנים, הם לקחו מהן אש והעלו קורבנות לאחר תקופה של שנתיים. אז כאן משום מה מכבים ב' איננו מדייק, כי זה לא היה שנתיים אלא שלוש שנים. ועשו גם קטורת ונרות ומערכת כיכרות הלחם. לאחר שעשו את הדברים האלה, בנופלם על בטניהם, זה תרגום של דני שוורץ במכבים ב', בנופלם על בטניהם, כאילו בנופלם על אפם, הם משתחווים. הם ביקשו מן האדון שלא יפלו שוב ברעות כאלה. אלא אם יקרה פעם שיחטאו, שוב יחונכו בחסד, כלומר, אלוהים יחנך אותם, יחונכו בחסד על ידו, ולא יימסרו בידי גויים מגדפים וברברים. וקרה שביום אשר בו חולל המקדש בידי הגויים, ביום ההוא היה גם טיהור ההיכל, ביום 25 בחודש ההוא, הוא כסלב, ובשמחה הם חגגו שמונה ימים. באורח של חג הסוכות. אז המוטיב הזה של חג הסוכות נוסף כאן במכבים ב', אבל הדגש פה, כמו שאנחנו רואים, הוא על טיהור ההיכל וחנוכתו. בזוכרם שלפני זמן קצר הם עשו את חג הסוכות כשהם רואים במערות כדרך החיות, אז יש פה איזושהי סיבה להזכיר את חג הסוכות, אולי נגיד על זה מילה תכף. לכן בחזיקה מטות וענפים רעננים וגם כפות מרים. כאילו סוג של תהלוכה של ארבעת המינים של חג הסוכות, הם העלו מזמורים למי שהצליח את דרכם לטיהור מקומו, והם קבעו בצו משותף ובהחלטה לכל עם היהודים לחגוג את הימים האלה שנה בשנה. אז הנה לנו גם לפי מכבים ב', מדובר כאן בטיהור המכל, בטיהור המקדש, בהתחלת העבודה הסדירה במקדש, אה, בהקרבת הקורבנות וכל מה שראינו כמו אצל מכבים א'. למה שמונה ימים? אז אולי מכבים ב' רומז לנו על אירוע אחר שקרה שמונה ימים. בפרק ב' במכבים ב', הוא מזכיר את זה שבחוכמתו העלה שלמה קורבן לרגל חנוכת המקדש והשלמתו, כך גם שלמה חגג את שמונת הימים. אז שמונה ימים, כי חנוכת מקדש עושים שמונה ימים, כי שלמה עשה את חנוכת המקדש שמונה ימים, ואולי זה קשור לחג הסוכות, גם בימי שלמה, זה היה צמוד לחג הסוכות, עשו את זה בחודש. השביעי צמוד לחג הסוכות, אז אולי זו הסיבה שמכבים ב' מזכיר את חג הסוכות, אבל לא נאריך בזה כרגע. בכל אופן, גם מכבים ב', גם מכבים א', מדברים על חנוכת המקדש וטיהורו. וגם מכבים ב' אומר שביום שבו חולל המקדש בידי הגויים, ביום ההוא היה גם טיהור ההיכל. כלומר, זה כאילו קרה, אבל... אין מקריות, זה, זה מכוון לגמרי, הם מכוונים לעשות את זה. האם יש משמעות לתאריך הזה של כ"ה hey, בכסלו? אז אולי התשובה קשורה לפסוקים האלה בספר חגי. ב-20, חגי זה ספר של נביא מימי הבית השני, מראשית ימי הבית השני, הוא מדרבן את העם לבנות את בית המקדש, והוא מוכיח אותם למה הם עדיין לא בנו את בית המקדש, הצהרת כורש הייתה כ-20 שנה לפני שהם מתגייסים פה לבנות את בית המקדש, הם עדיין לא מממשים את הצהרת כורש. אז ב-24 לתשיעי, בשנת 2 לדריווש, 24 לתשיעי, כ"ד בכסלו, היום הזה ממש, בשנת 2 לדריווש, היה דבר השם אל חגי הנביא לאמור. ויען חגי ויאמר כן העם הזה וכן הגוי הזה לפני נאום השם וכן כל מעשה עדיהם ואשר הקריבו שם טמאו ועתה שימו נא לבבכם מן היום הזה ומעלה מטרם שום אבן אל אבן בהכל השם שימו נא לבבכם מן היום הזה ומעלה מיום 24 לתשיעי למן היום אשר יוסד אחד השם שימו לבבכם העוד הזרע במגורה ועוד הגפן והתאנה והרימון ועץ הזית לא נשא מן היום הזה אברך כלומר, אומר חגי, היום הזה, 24 לתשיעי, זה מטרם שום אבן אל אבן בהיכל השם. אבל מן היום הזה, זה היום אשר יוסד היכל השם. זאת אומרת שאולי בימי חגי, או לא אולי, לפי מה שאנחנו רואים כאן, בימי חגי, ב-24, 25, היום הזה, טרם שום אבן אל אבן, וכעת אנחנו מניחים, אז 24 או 25 בחודש התשיעי, מניחים בו את אבן, אבן אל אבן, מייסדים את היכל השם. אז אולי זה היום שבו מתחילים את בניין המקדש ושמציינים אותו לדורות. אם אנטיוכוס מחכה לכ"ה בכיסלו, אולי הוא יודע שיש איזושהי משמעות ליום הזה, כי הרבה מאוד שנים לפני כן, בימי חגי התחילו לבנות, ייסדו את, את המקדש השני בכ"ה בכיסלו, בכ"ד או בכ"ה בכיסלו, ועדיין זוכרים את היום הזה, ואז אנטיוכוס אומר, אתם... חנכתם, אתם ייסדתם את המקדש לפני הרבה שנים, אני מחכה ליום הזה בשביל לטמא את המקדש. ויהי דבר השם שנית אל חגי ב-24 לחודש לאמור, כעת שאנחנו חונכים את המקדש, אמור אל זרובבל פחת יהודה, או מייסדים, מניחים את אבן הפינה למקדש, אמור אל, זר, אמור אל זרובבל פחת יהודה לאמור, אני מרעיש את השמיים ואת הארץ. והפכתי כיסא ממלכות, והשמדתי חוזק ממלכות הגויים, והפכתי מרכבה ורוכביה, וירדו סוסים ורוכביהם איש בחר, בחרב אחיו. ביום ההוא נאום השם צבאות תיקח, אחז בבל בן שאלתי אל עבדי נאום השם, ושמתיך כחותם, כי בך בחרתי נאום השם צבאות. זאת אומרת, הציפייה של ראשית ימי הבית השני, שבניית המקדש, היום הזה שבו חונכים את המקדש, יהיה יום שבו... יתחילו המהפכות שבו זרובבל יהיה המלך של בית דוד, הצאצא של בית דוד, והפכתים כיסא ממלכות, ואני מרעיש את השמיים ואת הארץ, הגאולה המצופה, הגאולה שצריכה לבוא של ימי הבית השני. זאת הייתה התקווה של כ"ד או כ"ה בכסלו, וכנראה, או אולי, היהודים שימרו את היום הזה, ואנטיוכוס, כשהוא מחכה לכ"ה בכסלו, הוא בעצם רוצה לומר... היום שבו אתם חושבים על חילול, על בניית המקדש, על ייסוד המקדש, הוא היום שבו אני אטמא את המקדש. שלוש שנים אחר כך, יהודה המכבי בא ואומר, היום שבו אנטיוכוס טמא את המקדש, הוא היום שבו אני אחנוך את המקדש, היום שבו אני אתאר את המקדש, ואת היום הזה אנחנו נקבע חג לציון העובדה שהגויים נכשלו, שרה חרפת הגויים מעל ישראל. אז זה החג הראשון. או זה ההסבר הראשון, זו ההסתכלות הראשונה של אה, חג החנוכה, של הסבר חג החנוכה. וכאן יש לנו חופשה של שמונה ימים, תודות ליהודה המכבי, תודות לאנטיוכוס, תודות אולי לחגי הנביא. אצל חגי אולי זה היה יום אחד, אבל חנוכת המקדש, כמו בימי שלמה, כמו אה, בחנוכת המשכן, היא שמונה ימים, וכך יש לנו שמונה ימי חנוכת המזבח, חנוכת המשכן. אז עכשיו הזמן יהיה פתוח לשאלות, אם יתעוררו, ו... אה, אוקיי. אה, אה, אה. האם המנהג שלא להספיד בימי החנוכה מקויים עד היום? התשובה היא כן, זה רותי שאלה. אה, מה היחס בין חברי כת מדבר יהודה לחשמונאים? אנשי כת מדבר יהודה ממש ממש לא אוהבים את החשמונאים, לא נמצאו כתב, בקומרן כתבים שקשורים לחנוכה, אה, לוח לא, השנה שלהם לא כולל את חג החנוכה. הם ביקורת כלפי החשמונאים. אמרתי בתחילת הדברים שיש כאן מהפכה, שיש פה מדינה, שיש פה כהנים גדולים, שיש פה מימוש של הנבואה, הבעיה עם המימוש הזה היא שהכהנים החשמונאים אינם מבית צדוק, ואז יש אופוזיציה לחשמונאים. זאת אומרת, אנחנו שמחים עם חג החנוכה, אנחנו חושבים שחג החנוכה הוא חג של תקומה לאומית, אבל צריך לדעת שלא כולם אהבו מאוד את החשמונאים. רוב העם אהב את החשמונאים, אנשי כת מדבר יהודה לא אהבו את החשמונאים. הכהנים לא היו מבית צדוק, בתגובה לעזרא ששואל. הכהנים לא היו מבית צדוק, זה יהודה לא מינה עדיין כהנים חדשים, אבל לפי הספר מתיתיהו יהודה היה כהן גדול. לפי ספר מכבים א', יהודה לא היה כהן גדול, אבל יונתן היה כהן גדול. האירוניה היא... שאנטיוכוס הרי בחר כהנים גדולים מתייוונים, הוא בחר את אלקימוס, הוא בחר את מנדלאוס, וזה היה חלק מהתהליך של טומאת המקדש, והאירוניה היא שגם בחירתו של יונתן, מלכתחילה, לפני, לפני שהעם אישר את זה, והייתה גם כן על ידי הסלבקים, אבל בני חשמונאי אינם כהנים מבית צדוק. ולכן הם צריכים איזושהי לגיטימציה, וספר מכבים א' הוא חלק מהניסיון הזה להעניק את הלגיטימציה לכהנים הגדולים של בית חשמונאי. על נס פך השמן אנחנו נדבר מחר. קוימו ההוראות לא למול את היהודים. מה קורה בפועל למרות השמחה הגדולה של חנוכת המקדש? השמחה הגדולה של חנוכת המקדש נערכת כמובן בשנת 164 לפני הספירה. האירוע של חג החנוכה, אנחנו נדבר על זה השבוע ביום רביעי, אולי גם ביום חמישי, החשמונאים ניצחו, תיארו את המקדש ב-164, אבל עד להקמת המדינה החשמונאית חלפו עוד 20 שנה. זאת אומרת שהגאולה הזאת היא לא זבנג וגמרנו. התהליך הזה של הקמת המדינה החשמונאית היה תהליך הדרגתי של עליות ומורדות. אז ב-164 טיהרו את המקדש, אבל ב-160 לפני הספירה יהודה נופל בקרב. ואז מרד החשמונאים יורד לאיזשהו, אה, אה, למחתר את החשמונאים יורדים, ויש איזשהו רפיון בהצלחה של החשמונאים, ורק כעבור כמעט כעשור, ב-152, יונתן חוזר, יונתן החשמונאי, האח של יהודה, חוזר לזירה, ככה שזה אה, לוקח. את הזמן שלו, תהליכים, הם תהליכים הדרגתיים, הם לא תהליכים שקורים ברגע אחד. אז אנחנו מציינים את חנוכה, אבל צריך לזכור, ואולי חנוכה זה סוג של יום העצמאות של המדינה החשמונאית, אבל צריך לזכור שהחנוכה לקח הרבה מאוד זמן מטיהור המקדש ועד להקמת המדינה החשמונאית, וזה אולי אומר שגם בחיים אין תהליכים שברגע אחד... עוברים מ-0 ל-100, אלא צריך איזשהו תהליך הדרגתי. איך כ"ד בכסלו הופך לכ"ה בכסלו, שואל דודי, וזו שאלה מצוינת. השאלה אם מטרם שום אבן אל אבן הלכה לשם, זה אומר שעד היום לא ומחר כן, או שמדובר כאן בכמה ימים לפני ראש החודש, אבל בכל אופן, מדובר כאן בסוף חודש כסלו, שבכ"ד. עדיין לא שמו את האבן על אבן, וכעת מתחילים לשים אבן על אבן, ואז זוכרים את היום הזה של שלהי חודש כסלו, ולכן זה יום ייסודך על השם. האם לא היה זה יום הולדתו של אנטיוכוס? שואלת נילי. לא ברור בדיוק. מכבים ב' מדבר על איזשהו יום הולדת שמקרבים מדי חודש בחודשו, אבל לא ברור שזה דווקא כה בכסלו, או כה בכלל בחודש. בכל אופן, יש פה, ברור שיש פה בחירה של החשמונאים לחגוג, לציין את חנוכת המקדש ביום שבו אנטיוכוס טימה אותו, וגם ברור שאנטיוכוס בוחר את היום הזה והוא ממתין כמה ימים. אז השאלה אם ההמתנה הזאת הייתה מקרית או שלא הייתה מקרית, כמובן אין לנו עדויות בפער הזה של 300 שנה, או יותר מ-300 שנה, בין 520, 500... ו-520 לפני הספירה של חגי ל-164 לפני הספירה, 300 ומשהו שנים, אין לנו מקורות שמדברים על זה שחגגו את היום הזה, את כ"ה בכסלו, אנחנו יוצרים פה איזשהו קשר, תופרים את החוט בין שני האירועים האלה, וזו כמובן השערה שאפשר להתווכח עליה, אבל מה שחשוב מבחינת הבנת לוח השנה החשמונאי, זה שאנחנו מדברים כאן על חנוק, חג חנוכת המקדש, חג טיהור המקדש, שנבחר ביום שבו אותו וכך מדגישים את ההצלחה של הניצחון הזה של חנוכת המקדש. אני רואה שאלה הן השאלות שנשאלו כאן, אז אנחנו נחתום בעניין הזה, ואנחנו נשוב וניפגש מחר, אנחנו נמשיך לעסוק. בחג החנוכה, אבל נעסוק בחג החנוכה מהפרספקטיבה של מגילת תענית, של נס פח השמן, וננסה להבין מהו אותו נס פח השמן, מה היחס בין נס פח השמן לבין ספרי המכבים, לבין חנוכת המקדש, האם חכמים רוצים להעלים את העניין הזה של נס פח השמן, האם הישכיחה האומה וחכמיה את השמונאים, אז על העניין הזה אנחנו נדבר מחר, ביום הראשון של חג החנוכה. שיהיה לכולנו חנוכה שמח ושבוע טוב.